פרק כ"ט. ואלה דברי הספר אשר שלח ירמיה הנביא מירושלים אל יתר זקני הגולה ואל הכהנים ואל הנביאים ואל כל העם אשר הגלה נבוכדנצר מירושלים בבלה. אחרי צאת יכוניה המלך והגבירה והסריסים שרי יהודה וירושלים, והחרש והמסגר מירושלים. ביד אל עשה בן שפן, וגמריה בן חלקיה, אשר שלח צדקיה מלך יהודה, אל נבוכדנצר מלך בבל, בבלה לאמור. כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, לכל הגולה אשר הגליתי מירושלים בבלה. בנו בתים ושבו, ונטעו גנות, ואיכלו את פריין. קחו נשים והולידו בנים ובנות, וקחו לבניכם נשים, ואת בנותיכם תנו לאנשים, ותלדנה בנים ובנות, ורבו שם ואל תמעטו. ודרשו את שלום העיר, אשר הגליתי אתכם שמה, והתפללו ועדה אל אדוני, כי בשלומה יהיה לכם שלום. כי כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, אל ישיעו לכם נביאיכם אשר בקרבכם וקוסמכם, ואל תשמעו אל חלומותיכם אשר אתם מחלמים. כי בשקר הם נבאים לכם בשמי, לא שלחתים נאום אדוני. כי כה אמר אדוני, כי לפי מלות לבבל 70 שנה אפקוד אתכם, והקים אותי עליכם את דברי הטוב, להשיב אתכם אל המקום הזה. כי אנוכי ידעתי את המחשבות אשר אנוכי חושב עליכם נאום אדוני, מחשבות שלום ולא לרעה, לתת לכם אחרית ותקווה. וקראתם אותי והלכתם, והתפללתם אליי, ושמעתי עליכם. וביקשתם אותי ומצאתם, כי תדרשוני בכל לבבכם. ונמצאתי לכם נאום אדוני, ושבתי את שבותיכם, וקיבצתי אתכם מכל הגויים, ומכל המקומות אשר הדחתי אתכם, שם נאום אדוני, והשיבותי אתכם אל המקום אשר הגליתי אתכם משם. כי אמרתם, הקים לנו אדוני נביאים בבלה. כי כה אמר אדוני אל המלך היושב אל כיסא דוד, ואל כל העם היושב בעיר הזאת, אחיכם אשר לא יצאו איתכם בגולה. כה אמר אדוני צבאות, הנני משלח בם את החרב, את הרעב ואת הדבר, ונתתי אותם כתאנים השוערים, אשר לא תאכלנה מרוע, ורדפתי אחריהם בחרב, ברעב ובדבר, ונתתים לזעבה לכל ממלכות הארץ, לאלה ולשמה ולשרקה ולחרפה, בכל הגויים אשר הדחתים שם. תחת אשר לא שמעו אל דברי נאום אדוני, אשר שלחתי עליהם את עבדי הנביאים, השכם ושלוח, ולא שמעתם נאום אדוני. ואתם שמעו דבר אדוני, כל הגולה, אשר שלחתי מירושלים, בבלה. כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, אל אחאב בן קוליה ואל צדקיהו בן מעשיה, הנבאים לכם בשמי שקר, הנני נותן אותם ביד נבוכדנצר מלך בבל, והקם לעיניכם. ולוקח מהם כללה לכל גלות יהודה אשר בבבל לאמור, ישמחה אדוני כצדקיהו וכאחיו, אשר קלם מלך בבל באש. יען אשר עשו נבלה בישראל, וינאפו את נשי רעיהם, וידברו דבר בשמי שקר, אשר לא ציוויתים,
ואנוכי היודע ועד נאום אדוני. ואל שמעיהו הנחלמי תאמר לאמור, כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל לאמור, יען אשר אתה שלחת ושמך ספרים אל כל העם אשר בירושלים, ואל צפניה ואל מעשיה הכהן, ואל כל הכהנים לאמור, אדוני נתנך כהן תחת יהוידע הכהן, להיות פקידים בית אדוני לכל איש משוגע ומתנבא, ונתת אותו אל המהפכת ואל הצינוק. ועתה, למה לא גערת בירמיהו הענתותי המתנבא לכם? כי על כן שלח אלינו בבל לאמור, ארוכה היא, בנו בתים ושבו, ונטעו גנות, ואיכלו את פריהן. ויקרא צפניה הכהן את הספר הזה באוזני ירמיהו הנביא. ויהי דבר אדוני אל ירמיהו לאמור, שלח על כל הגולה לאמור, כה אמר אדוני אל שמעיה הנחלמי, יען אשר ניבא לכם שמעיה, ואני לא שלחתיו, ויבטח אתכם על שקר. לכן, כה אמר אדוני, הנני פוקד על שמעיה הנחלמי ועל זרעו, לא יהיה לו איש יושב בתוך העם הזה, ולא יראה וטוב אשר אני עושה לעמי נאום אדוני, כי שרה דיבר על אדוני.